בידי נמצא הספר ויהי היום, ובו מבחר מופלא של אגדות. אגדות המספרות על המלך דוד, ואגדות המספרות על המלך שלמה. את האגדות ליקט המשורר חיים נחמן ביאליק. היום ברצוני לספר לכם שתיים מן האגדות המספרות על המלך שלמה. ואלוהים נראה אל שלמה בחלום הלילה. ויאמר, שאל מה אתן לך. ויאמר שלמה, אלוהי, אתה המלכת את עבדך תחת דוד אבי, ונוכי נער קטון, ולא אדע צאת ובוא. ואתה, אם טוב אני בעיניך, ונתת לי לב שומע לשפוט את עמך, ולהבין בין טוב לרע. ויאמר אלוהים, יען אשר שאלת את הדבר הזה, ולא שאלת לך ימים רבים, ולא שאלת לך עושר, הנה עשיתי כדבריך, ונתתי לך לב חכם ונבון, וגם על החיה ועל הבהמה ועל העוף תפרוס ממשלתך, ושמעת את לשונם ואת שיחם, ושמעת את שיחת האילנות ואת רחש השיבולים בשדה, וראית ללבב כל ציץ ופרח, ובאת עד חקר תכונתם, וחכמת והשכלת מכל האדם אשר על פני האדמה. ויקץ שלמה בבוקר, והנה חלום. ויקום שלמה, ויפתח את חלון היכלו הפונה אל גן מיצל, והגן מלא כולו מצהלות ציפורים, ציפורי בוקר, ותרועת כנפי רננים, טווסים ותוקיים, דוכיפתים ושרקרקים, יבשרו גבורת השמש, מחביון כל שיח ומתוך כל צמרת. והנה ציפור אחת קטנה, התעופפה מתוך אחד השיחים, ותצפצף ותאמר, הלא שמעתן, אם לא ידעתן אחיותיי, מלך ניתן לנו, מושל חדש ימשול עלינו. קרוז יצא הלילה במרום לאמור, מלך שלמה בן דוד, מלוך ימלוך על כל הארץ כולה, וגם על עוף השמיים ימלוך. בתן ציפור שנייה לעומתה, וגם היא קטנה כראשונה. אך הבל תפצי, איך ימלוך אדם על בעלי כנף, אם הם בשמיים והוא למטה מהם על הארץ. לנו אין מלך זולתי הנשר, הוא מלך והוא ימלוך. אותו לבדו נתן אלוהים עליון על כל בעלי הכנפיים. והמלך שלמה שומע את שיחת הציפורים ומבין לכל מפצה פיהן. ויקרא אליו את הציפור הקטנה ויאמר אליה, דעי כי נתנני אלוהים עליון על כל מלכי הארץ, וגם עליכם בעלי הכנף המשילני. אך את, ציפורי הקטנה, דיברת בהשכל ובתבונה, ויען כי חכמת ככה, הנה קשרתי בצווארך איגרת קטנה, ונסעת אותה למדבר תדמור, אל ראשי הצוקים הגבוהים, משכן הנשרים הגדולים. ומצאת שם את הנשר הגדול, הנשר הלבן. והיה, אך יראה את האיגרת בצווארך, וחרד כרגע ממרום צוריו לטוס אליי. ובאת עם הנשר הזה לפניי. והציפור פרסה את כנפיה ותעוף בעד החלון החוצה כחץ מקשת מדברה תדמור. ויהי מקץ 5 ימים והמלך שלמה יושב בחצר ההיכל על כיסא השן המוכן לו שם, וכל שרי החיילים ניצבים מימינו ומשמאלו, ויפול פתאום גל רוח אדיר, ואחריו שני ושלישי ורביעי, גל אחרי גל אחרי גל. ויעשו עיניהם ויראו, והנה נשר לבן, נשר עז וגדול מאוד, בוקע ויורד מבין האבים. וירד הנשר ארצה
ויעמוד לפני שלמה, והוא קורע ומשתחווה. ושלמה בנה לו הרחק במדבר, מהלך 3 ימים, עיר חמודות ושעשועים, גני פלאים כולה, תלויים בין השמיים והארץ, היא העיר תדמור. והיה מדעלות על לב המלך לצאת תדמורה, ורחב על הנשר ובקע עמו במדבר, ובא בטח אל עיר החמדה. וידעו כל בעלי כנף, כי אכן מלך שלמה עליהם. כי על כן הדביר תחתיו את נשר נשרי הנשרים, את הנשר הלבן. ויהי היום, וישכב שלמה תחת עינה בגנו, לנום את תנומת הצהריים. ותעבור דבורה קטנה, ותרד, ותשב על אף המלך, ותעקצהו. ויקץ המלך שלמה, ויבקש את בת המרי ליסרה, ויחפש, וימשש, ואיננה. כי עד כה ועד כה, והפוחזת נמלטה על נפשה, ותעלם. אז יצווה המלך בחמתו. להביל אליו את כל הדבורים אשר בגנו, ואשר בכל סביבותיו הקרובים והרחוקים. ויחרדו מכיניהם ומכברותיהם כל הדבורים, וכל הצרעים, וכל היתושים, וכל יתר בני הזמזומים למיניהם, וירדו אל המלך. כולם מזמזמים, וכולם שוקקים. מה הדבר? מה זה? ועל מה זה? ויצעק המלך בכאיבו ובחמת אפו הבוער, מי בכם בן הבליעל או בת נאוות המרדות אשר מלאו ליבו לעשות למלך כה? רגע, החרישו הדבורים, כי נדהמו מאוד מפחד המלך וגערתו. ואולם ברגע השני התאוששו מעט, ותעבור המיה חרישית ממחנה אל מחנה, המיית מבוכה ותמהון לבב. אוי! מי ומי עשה את התועבה? מי הוא זה? ואיזה הוא? ועוד הם מזמזמים, ודבורה קטנה התנסעה מקרב המחנה, ותעוף עד לפני המלך, ותעמוד, ותאמר. הנני בידך, אדוני המלך. אני החוטאת. את? נהם שלמה ככפיר ואפו כלפיד יבער, על אף המלך ולא יגורת מפני האף? על באף, אדוני המלך, חלילה לבת עמתך מפגוע בזדון באף המלך, כי רק מאיוולת ומבלידת, ואני דבורה קטנה ורכה, ושחלה אני מאוד, לא למדתי עוד להבחין בין אף לפרח ובין אף לאף, ואף כי אף אדוני המלך, אשר ריח לו כשושן, ומראה לו כתפוח. ולו יהי כי חטאתי, האין תפארת מלכים נשוא פשע? ומי יודע אם לא יבוא יום, ומצא אדוני חפץ ומועיל גם בקטנת ארץ כמוני, והשיבותי גמול לאדוני המלך. הדברים האלה, הצהילו כה את לב המלך, עד כי שרה מעליו כל רוחו הרעה, ובתיתו קולו בצחוק ענה, או, אי עזת מצח, הבך ימצא המלך חפץ ומועיל, אם את תגמלי לו, או, נוסי כרגע ועם עין. עוד הדבר בפי המלך, והדבורה הקטנה פרסה כנפיים ואיננה. עברו ימים, והמלך לא זכר את בת הדבורים, וישכחנה. ויהי מקץ ימים, ותבוא מלכת שבא מארצה, לראות את שלמה בהיכלו, ולנסותו בחידות. ויהי אחרי אשר בחנה אותו 77, בכל חוכמותיה וחידותיה, ולא יכלה לו.
ותיתן ביד הנערים והנערות אשר הביאה איתה מארצה אגודות פרחים. כולן מעשה ידי אדם, זולתי האחת, מעשה שמיים. ותאמר, הנה לפניך המלך שלמה בידי הנערים והנערות אגודות פרחים. הלו, תקרנה המלך למראה עיניים בלבד בין הפרחים החיים ובין הפרחים מלאכת יד אדם. ויבט המלך שלמה ויתבונן ולא ידע להכיר. עודנו מתמהמה והנה לקחה אוזנו כל המיה דקה עולה מעבר לחלון ויסב עיניו אל מול העבר ההוא ויצהלו פניו פתאום וילחש לאיש ימינו מהר פתח את החלון. החלון נפתח ואל החדר נחפזה לבוא דבורה קלת כנפיים אשר לא ראה איש זולתי המלך. ותרד הדבורה כרגע ותעמוד על אחת מאגודות הפרחים. על שפתי המלך זרח צחוק קל ובהורותו באצבע על האגודה אשר ירדה עליה הדבורה קרא בשמחה, הנה אגודת הפרחים החיים. ככה השיבה הדבורה הקטנה גמול למלך. ובלילה ההוא הוסיף שלמה על משלי חוכמתו אשר כתב על ספר גם את המשל הזה. בז לדבר יחבל לו. אכן רבות הן האגדות על המלך שלמה וכולן הלא הן כתובות בספר ויהי היום.